4 דקות מאחורינו, הפועל תל אביב ביתרון 10-5, כאן בנתניה, ריסטון, לביוקן, קורנליוס, עוד עיבוד כדור, דורך על קנדה לפיק אנד רול, פעם אחרי פעם מנצל את הרגליים, אולי הוא קופץ, אבל הרגליים קצת איטיות. שביתרון עומד על 5, ספיר, בלייזר, קח אותו לסל, ספיר בנפילה, פעם נוספת, פתאום הוא עושה איזה שתי פעולות טובות, זה מכניס אותו למשחק, ויכול להיות שנראה את עוז טוב יותר. הפועל תל אביב בפתיחה מצוינת לרבע הזה, עולה ליתרון 11, גנדה מחצי מרחק, חזק נראה. תשחקו עם תשוקה, עם רצון, תזיזו יותר את הכדור בהתקפה, יותר ידיים הוא רוצה, זה לא משימה בלתי אפשרית, אומר המאמן היווני לשחקנים שלו. תודה רבה נועה, ריסטון קצר, שגב משתלט על הכדור האחרון. קורנליוס, לביוקנן. עם הליאון גנדה, נחסם על ידי שניים, זה יישאר אצל... לתפוס מקודם זה משהו שהוא רגיל לעשות, אופנסיב ריבאונד באזור הטבעת, זה פחות טוב. ג'ונקין נעצר ללא כדרור, הולך לביוקנן. טיומקין, בוגוסלבסקי, מול ויינרייט. בוגוסלבסקי מחטיף, ספיר מנסה פעם אחת, בפעם השנייה עושה נקודות.